אני והוא, וההוא, ועוד מאות, ואתה, וכל אלה שרע להם, ומקופחים, וגם אלה שטוב להם ורוצים לעזור. ביחד, אנחנו נצליח להגיע רחוק, ומשם, מהמקום הגבוה ההוא, משם נלחם איתם. סעדיה מרציאנו הציע לחבריו את השם הפנתרים השחורים. שם מאיים שהמסר שלו פשוט. לא נשתוק לכם יותר. הם יצאו עם כאב שבא מהרחוב ומהלב. ומה שהתחיל כמחאה מקומית של קומץ נערים חסרי השכלה ועתיד, התפרץ לרעידת אדמה ספונטנית. שזעזע את החברה בישראל. הפנתרים השחורים הפכו לסמל המאבק ההיסטורי של המזרחיים, נגד ההשפלה, נגד האפליה, נגד העוני, נגד הבושה. תוך זמן קצר הם סחפו רבבות, הציתו את הדמיון בתקווה חדשה, והופיעו בסיוטי הלילה של ראשי הממסד. הם נתנו סטירת לחי מצלצלת לשלטון הבלתי מעורער של מפאי, ובכך סללו את הדרך למהפך של מנחם בגין ולהצלחה המסחררת של ש"ס. הם שינו את פני המדינה. חברי היקר, הם אינם בחורים נחמדים. יש רק דרך אחת. כמו תרשים הפנתרים, לעשות בהפגנות. אם זה נגד עליית המחירים, אם זה נגד כל מה שהולך היום בארץ. ואת זה גם אתם צריכים להבין ולעשות. אני רוצה לדעת מתי תתעוררו כבר. ראשי הממסד, שנתוני העוני היו מונחים על שולחנם והסתירו אותם מהציבור, הוקיעו את הפנתרים ונלחמו בהם ביד קשה. הם פחדו שהמחאה תתפשט כאש בשדה קוצים. אנשים שצריכים לבוא מרוסיה, הדירות מחכות להם, כן? ושאנחנו מחכים לדירות, למה שלא ייתנו לנו את זה? עד שיתנו דירה, אחר כך אנחנו נוזלים מפה. אנחנו ניקח את החוק לידיים. וכאן במדינה הזאת זה רק לקחת חוק בידיים. איזה דרך נשארת? זה אני לא יכול להגיד איזה דרך נשארת. אבל תחשבו לכם, אתם, איזה דרך. אם בטוב לא הולך, מה נשאר? יש גם דרכים טובות שלא עוזרות. ראינו זה כבר 20 שנה. וכמה שקיימת המדינה. היו כמה גם כן אנשים במדינה או ארגונים שניסו לעזור, אבל לא עושה כלום. איזה דרך נשארה? נעשה הפגנות. לא יבואות עם רעש, הפגנות עם אלימות. הפגנות, נעשה, נהפוך, נהרוס. ראש הממשלה גולדה מאיר שיסתה בהם את המשטרה ואת התקשורת. וכמו קודמיה, וגם אלה שבאו אחריה, היא השחירה את פניהם כדי להכפיש את המאבק המזרחי לשוויון. אני מפחדת שאנחנו מתקרבים לנקודת סכנה. אני נותן לו לאכול, אני נותן לו לשפוט, אני נותן לו כסף, אני נותן לו סיגריות. האימא של סעדיה מרציאנו, איישה, דווקא תמכה בפנתרים. פתאום התנפל עליי, אחד היה שוטרים על הסוסים. סעדיה היה פצוע, הרסה אל הידיים שלהם, הרגו אותו. 19 שוטרים היו מרביצים. אני התחלתי לצעוק. הצילו, הצילו, המשטרה הורגים את הילדים. אני כבר לא הרגשתי את המכות בכלל, באמת לא הרגשתי כבר. פתחו לי את העין, שברו לי את הראש, שברו לי יד, הרגל. אני, כשזרקו אותי בפרוסדור של בית המעצר והיו מביאים עצורים, לא הכירו אותי, לא ידעו מי זה. וכשלא הלך להם בכוח, הם ניסו לקנות את ראשי הפנתרים. ואומרים לי, אתה תחתום, אתה תקבל שתי תחנות דלק בדרך לאילת, אתה תקבל דירה. אמרתי, אני לא חותם על שום דבר. את מי שהצליחו לקנות, סגרו לו תיקים במשטרה, ואת מי שלא, תפרו לו.
אחרת, איך יכולה להתרומם יד יהודית במדינת ישראל לזרות בגבוק מולוטוב היהודית. מי שעושה את זה איננו נחמד. מה דעתך על השלטון? מה דעתך על השלטון במדינת ישראל? כולנו חסרים! כולנו חסרים! כולנו חסרים! למה אתם רוצים לדחוף את העם הזה? זה ייאוש! אנחנו מכריזים לא להתייעל! יום אחד, כאילו משום מקום, הופיע שלום כהן. שלום כהן, שהיה חבר כנסת ללא מפלגה, הודיע על איחוד עם הפנתרים, והכריז שהמפלגה החדשה אינה מפלגה עדתית. סעדי מרציאנו, יושב ראש מרכז התנועה, חבר כנסת שלום כהן, מכיר כללי, לתנועה הזאת קוראים די, הפנתרים השחורים ודמוקרטים ישראלים. כשעיתונאי שאל אם יש אשכנזים פעילים בתנועה, אמרם ענה. העיתונאי היה בטוח שאמרם לא הבין את השאלה. טוב, חבר שאמר את זה הוא אמרם כהן. ההליכה של הפנתרים עם שלום כהן באה בשעה שהפנתרים החלו להתפורר מבפנים. אמנם יותר מ-30 סניפי פנתרים נפתחו ברחבי הארץ, אך חבורה ממוסררה לא הצליחה להשתלט על המאומה שקמה בעקבות עלייתם. מבעד לסורגי הכנסת יכול סעדיה להביט בשלום כהן המצטלם על רקע הבניין. בהסכם שנחתם עם הפנתרים הובטח לשלום כהן המקום הראשון ברשימה לכנסת. גם לסעדיה ולצ'רלי היה מקום בטוח, ואולי גם הם היו נכנסים לכנסת. אבל מלחמת יום הכיפורים שפרצה שוב העלתה את המצב הביטחוני לסדר היום על חשבון החברתי. אך עדיין מפלגות רבות חזרו אחרי הפנתרים. כן, חזרו אחרינו, אפילו הליכוד. הליכוד היום מוכן לתת לנו מקום בעשירייה הראשונה. למרות שהייתה החלטה שלנו לשאת ולתת עם כל המפלגות, כולל הליכוד. מנחם בגין, שהיה 30 שנה במדבר הפוליטי, רצה גם הוא את הפנתרים איתו. מנחם בגין, שעמד בראש מפלגה בורגנית וקפיטליסטית, ידע ברטוריקה שלו לנצל את הזעם והמרירות של המטופחים. כשהגיע לראשות הממשלה, זה היה הרבה בזכות הפנתרים שלימדו את המזרחים שאפשר לתת סתירה לשלטון. וכך מנחם בגין האשכנזי, שהזרים כספים להתנחלויות על חשבון ערי הפיתוח, הצליח לנצל את הפוטנציאל המזרחי במקום שבו שלום כהן, יליד עיראק, נכשל. שלום כהן, מאז האיחוד ועד היום, שם רגל לירושלים ולא נתן לירושלים להתקדם בככה. משכורת אף אחד בירושלים לא קיבל. טלפון אין לנו בירושלים, משרד אין לנו בירושלים. זה אחד הדברים. אתה יודע למה זה? לקבר אותנו, ולחסל את ירושלים. בגלל שהוא לא היה נכנס לכנסת הזאת. אז עשינו לעשות אותו לחוד, הוא ילך איתנו, ניתן את הכסף, אנחנו נותנים פעילים, אנשים. לאט לאט. אנחנו רואים שהתנאים שעשינו בהתחלה בשביל האיחוד, לא קוימים. אין קופה. לא, ניסי, ניסי. אנחנו עומדים בפני הזדמנות היסטורית, התארגנות סניפים בכל רחבי הארץ. נעשה עבודה עצומה, בלי הכסף שלו, בלי האפשרויות. אז בוא אני אסביר לך משהו, ברמוני, תשמע אדוני. התוכנית של שלום כהן היא לא ארגון הפנתרים, כי אם תוכנית אחת ויחידה יש לו פה.
שאנחנו נהפך למטה בחירות, עד לבחירות ואחרי הבחירות כולנו מחוסנים. זהו, זה גם כן אידיאולוגיה. אתם הפכתם למפלגה ממוסדת, אתם הפכתם למפלגה. שימו לב למה שאתם מדברים פה כל הזמן, אתם מפלגה. אתם לא פועלים, אתם מדברים. איפה ה-18 במאי, איפה נפתח עליו, איפה כל הדברים האלה? אנחנו מתכוונים לרוץ לכנסת כפנתרים שחורים, יחד עם חזית רחבה מאוד של אנשים, של אנשים שפועלים בתחום הזה, ארגונים וולונטריים שהצטרפו אלינו בעוד כמה ימים. הפנתרים השחורים הם אותם אנשים שקמו, צעקו, הפגינו, ולא נקנו, לא נמכרו, לא נשרו ולא נשברו. שלום כהן לקח אותי לקנדה. נסעתי איתו, פעם ראשונה טסתי. בזמן שטסתי, לקחו את שלי ביטון, בכוכבי שמש, במפלגה קומוניסטית, ועשו חזית. ובעיתונות, גם העיתונות עזרה, הפנתרים השחורים הצטרפו למפלגה הקומוניסטית, מפלגה ערבית יהודית. זה בדיוק הרג את המאבק שלנו. זה הפטיש ככה על הראש, בגדול. הממשלה עשתה שוט בנוסח רובין הוד ומובר, שדדה מהעניים ונתנה לעשירים. בשנת 1977 נבחר צ'רלי ביטון לכנסת כנציג הפנתרים השחורים ברשימת חד"ש, שמרבית בוחריה הם ערבים. גם סעדיה מרציאנו נבחר לכנסת, ברוטציה עם מאיר פעיל, שסירב לפנות את כיסאו וכרסם בתקופת הכהונה של סעדיה. בכך חשף מאיר פעיל את פרצופו החברתי של השמאל האשכנזי השבע. מדינת ישראל, תקשיבו, כל אחד מאלה בעשירון העליון מרוויח כמו 55 אנשים ביחד מהעשירונים הנמוכים. האם יש סיבה, אדוני היושב ראש, הגיונית אחת, למה איש אחד מרוויח כמו 55 אנשים? דבר כזה אפשרי, חברי הכנסת? דבר כזה אפשרי רק במדינה מרושעת שהממשלה בה מושחתת ולשרים שלה אין לב.